שלום אופירה גלוסקה. שלום וברכה, ערב טוב. אופירה גלוסקה, לא צריך להציג אותך בעצם, כולם מכירים. אופירה... אבל את גיא שגיא קצת פחות, אז קודם כל זה הבן שלך. נכון, זה הבן שלי. מותק של בחור אגב, אני מכיר אותו מבית צבי. כן, אז רציתי להגיד לך שחקן וזמר, ואז אתה כבר אמרת. אז בואי תספרי לנו מי זה גיא שגיא. גיא שגיא זה הבן הבכור שלי. מוכשר מאוד. כמובן. שחקן וזמר, וגם מבין בתי ספר. יש לו גם מופע יחיד, יש לו מופע עם עוד שני חבר'ה משחקים בתיאטרון, ויש לנו מופע משותף, מופע זמר עברי, כשאימא באה הנה, שם המופע. כן. ממיטב השירים, מיטב הכותבים, דואטים למיניהם, ומופע באמת מרגש שמביא אימא ובן לבמה. יפה. לבמה אחת. לבמה אחת, ואתם מבצעים כאמור הרבה מאוד שירים מאוד מוכרים מהז'רגון העברי, חורשת האקליפטוס, שלווה, אני חולם על נעמי, קרנבל בנחל, בשמלה האדומה, ועוד רבים וטובים. וגם בשביל המופע הזה אתם הקלטתם שיר חדש בשם ילדותנו. ילדותנו, שאת המילים כתבה חמוטל בן זאב והלחין אבי גרייניק, ואת העיבוד עשה רז קינן. יפה. שיר מקסים. האם המופע כבר... מקווה שככה ייתן לנו ככה תרוצה ועוד הכרה. יפה, אז אנחנו רצינו כמה שאלות. קודם כל, המופע כבר יצא לדרך בארץ? המופע כן, אנחנו עובדים איתו, ומוסיפים כל פעם חומר חדש שיש לנו. כאן אנחנו לקראת הוצאת דיסק שלנו משותף. אז זה השיר הראשון שיצאנו. ויש לנו עוד הרבה, הרבה טובים במגירה. יפה, עכשיו הדיסק יכלול... גם כן ממיטב הכותבים, אבי קורן וחנן יובל ונחום אימן. וואו. וקובי אושרת ואהובה עוזרי, ממש מגוון ויפהפה. עכשיו הדיסק יכלול... אז זהו, הדיסק יכלול רק שירים חדשים או גם ביצועים שלכם לשירים ותיקים כמו במופע? בעיקרון אנחנו הולכים על חדשים. אם יהיה זה... תראה, אנחנו מבצעים מאוד יפה את, את השיר של בועז שער הדיסק. ורציתי להודות מזמן לגיא שרלי. כל המילים הם כאילו תפורות עלינו, אז יכול להיות שנעשה לו עוד ביצוע. יפה. עכשיו, לפני שנעבור לדבר קצת על אופירה גלוסקה, כי יש המון מה לשאול אותך, יש סיכוי שהמופע הזה גם יצא מחוץ לארץ, יגיע כאן לארצות הברית? אנחנו ממש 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 נשמח אם מישהו ירים את הכפפה ונגיע אליכם לסיבוב הופעות. זה פשוט שירים מדהימים שהקהל מתחבר אליהם. ואנחנו משתפים את הקהל גם איתנו, ויוצאים עם חוויה פשוט מרגשת ועילאית. ונשמח להגיע, בהחלט. אנחנו נשמח שתגיעו גם. עכשיו, בואי נדבר קצת על אופירה גלוסקה. בעצם תקופה מסוימת את לקחת הפסקה, את לא שרת, לא הופעת. אף פעם לא עשיתי הפסקה. שנה וחצי לא שרתי, כי הייתה לי בעיה בגרון, ניתוח וסיפורים, אבל ככה באופן כללי לא הפסקתי אף פעם לשיר. אוקיי. שנה וחצי, זה בכל זאת תקופה. אנחנו שמחים לדעת ש... שחולים, מה לעשות? פתאום, זהו, אין גרון. אז רק בריאות. זה היה ממש תקופה על הפנים. אוקיי. זה כמו שקוטעים לרקדן את שתי הרגליים. זה הרגשה רגימה. כן. אבל ברוך השם, עברתי יותר. אנחנו שמחים שצימחת רגליים מחדש. או שהרגליים... מה? אנחנו שמחים שהרגליים נרפאו וחזרת לשיר. עכשיו, את הגעת בעצם מלהקה צבאית, מצוות הווי נחל, להקת הנחל. צוות הווי נחל ולהקת הנחל. היה לא מזמן ניסיון להחזיר את הלהקות הצבאיות למיינסטרים, זה לא כל כך הצליח. את חושבת שזה יכול לעבוד עכשיו במצב בארץ, במצב המוזיקלי, האומנותי בארץ, או בכלל? ממש להקה צבאית, אני לא כל כך חושבת. הסגנון השתנה, האווירה השתנתה, בכל אופן, התכנים כבר, לא אותם תכנים. אבל אני אגיד לך את האמת, אנחנו עושים הרבה זמר שירה להקות צבאיות, והרבה זמר בארץ, עם האחים אסנר, עוזי וחיים אסנר, ובמופע הזה לוקחות חלק שולה חן ומירי אלוני ואני, ורוצי אביב,
ובעצם כל בוגרי הלהקות הצבאיות הבאמת מוכרים. כן, משהו כזה, אנחנו עושים ככה כמה בוגרי להקות צבאיות, עושים הרבה זמר, אז זה מדהים, מקסים. יפה מאוד. אז בקטע הזה אני עוד שומרת על הגחלת, מה שנקרא. אז זהו, היות ואמרנו שהמוזיקה קצת השתנתה בארץ, את מתחברת למוזיקה החדשה שקורית היום בארץ? לא יותר מדי, ולכן אם תשמע את ילדותינו, אתה תראה שזה לא בדיוק המוזיקה שאנחנו היום שמנגנים אותה. הבנתי. אבל אני תמיד אומרת יותר על המיוחד, על משהו עם האמירה, משהו עם אווירה, משהו שלא סתם יוצא ככה מהפה רק בשביל שמישהו ינענע משהו וזהו. אלא משהו עם יותר מסר. יפה. עכשיו, היות ואת אומרת שאת לא מתחברת למוזיקה החדשה, ודיברת איתנו על זה שהדברים השתנו, את יודעת, ליורם גאון בשבוע שעבר הייתה איזושהי יציאה, איזשהו... לא נעים. מה את אומרת על זה? תראה, יכול להיות שתכוון על איזה שיר או שניים, או יודעת איזה כמה שירים מסוימים, שבאמת אולי אני יודעת מה המילים חסרות תוכן, או רק יוצאות בשביל או בשביל החרוז, או בשביל אני לא יודעת מה. אבל אנחנו לא עושים הכללה בכלל. אני שרה את השירים האלה גם בהופעות, וזה שירי חפלות, וזה כיף, וזה עושה שמח. אז את לא מסכימה עם יורם גאון. זה לא מוזיקה שהשטן לא ברא. לא עד כדי כך. זה קצת מוגזם. היה פה מוגזם, אבל מה לעשות? קורה. תשמעי. כן. חוץ מזה, תשמעי, אנחנו בסך הכל ישראל, מדינה דמוקרטית, ולבן אדם מותר להביע את דעתו. אפילו אם אנחנו לא מסכימים. בוודאי. אז אני אומרת שוב, המילים שבשבילו הן אולי פשוטות מאוד, או עממיות, או אני לא יודעת מה, שפת חול, נקרא לזה. בסדר, ויש גם פגנון כזה של שפת חול, אבל בסדר, מקבלים את הכל. אוקיי. אז יש שירים אולי לא ישרדו יותר מדי. לא יותר הרבה זמן, אז הם חולפים, הולכים, ועושים את שלהם באותו רגע. יש גם כאלה שירים. כן, יש גם שירים שהם לאנטרטיימנט, פשוט. עוברים אותם, מקבלים אותם גם. נכון. אופיר גלוסקה, תודה רבה. המופע המשותף, כשאימא באה הנה, אופיר גלוסקה וגיא סגי, הבן של. אנחנו נשמיע את ילדותנו מתוך הסינגל הראשון בעצם המקורי מתוך המופע הזה. ואנחנו מצפים להיות דיסק שייצא בקרוב. אני מקווה שתמשיכו להשמיע את השיר, כי הוא מקסים. אנחנו בהחלט, בהחלט. ואנחנו מקווים גם לראות אתכם. זהו, אנחנו מקווים לראות אתכם כאן בארצות הברית. נו, קדימה. אני מחכה לטלפון. יאללה, אנחנו נדאג לזה. תודה רבה, אופיר גלוסקה. תודה רבה, להתראות, ולילה טוב שם בארץ, ביי ביי. לילה טוב, להתראות. ביי ביי. ביי ביי.